אנחנו היום הולכים בישראל, בכל מקום, לבחירות. וכותב המהר"ם אלשיך בתשובה, כמו כמינוי שבעה טובי העיר, שיטפלו בענייני העיר, שהם עוסקים גם במילי דעלמא וגם בדברים שקשורים למילי דשמיא. גם ענייני חומר וגם ענייני הרוח, הם חשובים לפני הקדוש ברוך הוא, כי בגלל הדבר הזה ירבה שלום בארץ, פירוש. אנחנו עוסקים במפלגות, כל אחד זה פלג, אבל באופן הזה יוצרים איזושהי דרך שבו הרוב הוא מנהל את העניינים, וככה יש סדר בעיר, ויש שלום, והדברים מבוררים, מי מנהל את מה. ועד כדי כך חכמינו אמרו, למה לא נתפרש שמותם של 70 זקנים שהיו בימי משה? שלא תאמר, מה, כמו נדב ואביהו, כמו משה ואהרון, כמו גדולי ישראל, לומר לך, אפילו קל שבקלים, שמתמנה פרנס על הציבור, הרי הוא כאביר שבאבירים. אתה אומר, הוא קל שבקלים, אל תגיד. מתמנה פרנס על הציבור, כל אחד בדורו, בדן בדורו, כמשה בדורו, ירובעל בדורו, כאהרון בדורו, יפתח בדורו, כשמואל בדורו. לומר לך, זה, יש פה מינוי שצריך לקחת אותו בחשבון. אנחנו מתפללים מהקדוש ברוך הוא שביום הזה יהיה מינויים טובים, שיהיו אנשים טובים, שהם באמת הצליחו לעשות ולקדם את עם ישראל ואת כל עיר ועיר שבו הם נמצאים למקום שהרבה יותר ברכה, גם במילי דעלמא וגם במילי דשמיא, אמן ואמן. אמן.